כל הכבוד למי שהצליחו לראות למרות כל הניסיונות להכפיש את שמה של המהפכה הזאת ולהכפיש את שמן ואת דמם של האנשים שנהרגו למענה, את האנשים ששחלו את ילדיהם למענה, למען שתהיה להם סוריה חופשית, דמוקרטית, נקייה מהמשטר של המוחברת, מהמשטר שהפך כל תושב שני למשטאפ, כדי שהמשולש הקדוש או השילוש הקדוש של אסד ובני דודיו מחלוף ושליש יתעשרו על חשבון המדינה כולה ועל חשבון האזרחים שלה. זוהי מערכה בין ה-1% ל-99%. זוהי המערכה של כל העולם היום. זוהי גם המערכה שלנו כאן. זוהי המערכה של העם הפלסטיני. וכל מי שתומך בזכות של העם הפלסטיני לחופש, וכל מי שתומך בזכות של הישראלים לחיות כאן בצדק חברתי, וכל מי שתומך בזכות של הספרדים והאמריקאים והיוונים והאיטלקים והסינים וכל העמים בעולם לחיות בחופש ובצדק חברתי, ראוי דבר ראשון לתמוך במהפכה הסורית. מהחלון הזה אתה רואה? מצלם אותה. אסד הפך את כל סוריה לבת ערובה למען המשפחה שלו, למען הרווחים שלו שימשיכו. אנחנו רואים בלב מדמם את המטוסים שנוטלים את חייהם של ילדים ושל נשים ושל גברים שתביעתם הפשוטה היא רק חופש. כאילו לא היו בני אדם. מצלם כל הזמן. אנחנו רואים את ההרס של המבנים, ולא רק את ההרס של חיי אדם. אנחנו רואים שסוריה כולה נהפכת לאיי חורבות בשם ההתנגדות כביכול לאימפריאליזם, כאשר המשטר הזה עצמו הוא הנציג של האימפריאליזם הרוסי והאיראני באזור, והוא המייצג של הקפיטליזם ושל הדיקטטורה שגונבת את העם שלה וגוזלת מהם את הזכויות הבסיסיות של האדם. אנחנו רואים שהמשטר הזה לא מוכן להסתלק עד שהוא לא יהפוך לא רק את סוריה לאיי חורבות, גם את כל האזור, לגרור את לבנון ולגרור את טורקיה וכל מה שהוא יוכל תחת הסיסמה של אל אסד או נחר אל בלד, או אסד או שנשרוף לכם את המדינה, כאילו שזאת הייתה המדינה של אבא שלו והיא הייתה ככה הורישו אותה לו, קיבל אותה כמתנה מהאביב, והעמים באי, העם הסורי בא אליו ואומר לו, אנחנו לא הרכוש שלך, אנחנו זכותנו לחיות כאן כבני אדם, כחלק מהמאה ה-21. במאה ה-21 העמים לא יכולים להיות רכוש של אף שליט, ושידבר בשם האנטי-ציונות ושידבר בשם האנטי-אימפריאליזם כמה שהוא לא יכול, רק בכל הסיסמאות שישתמש. כמי שלא חס על נפש חיה באדמתו, במולדתו, מי שלא חס על מולדתו ומוכן להרוס אותה בצורה הזאת, אינו ראוי להנהיג אותה. המשטר הזה חי בהכחשה, מספר סיפורי סבתא למי שרוצה רק להאמין שזה כנופיות חמושות שהורגות באזרחים, סליחה, שטובחות באזרחים. הוא חי בהכחשה, הוא לא רוצה להבין שהעידן של אסד נגמר, כמו בדיוק שהעידן של מובארק נגמר, כמו שהעידן של זן אל עבידין בן עלי נגמר, וכמו שהעידן של עלי עבדאללה סאלח נגמר, וכמו שפה גם יבינו יום אחד שגם העידן של ביבי נגמר, ואינשאללה גם יבינו שגם העידן של אובמה ורומני נגמר, כי המנהיגים האלה פשטו את הרגל. אנחנו עומדים כאן, ולא במקרה אנחנו עומדים כאן כנגד הרוסים שאומרים וטוענים שהם נגד
התערבות בינלאומית, והם הם המתערבים בתוך מה שקורה ומונעים את הפתרון. ולא רק זה, אלא הם נותנים אור ירוק לרצח המתמשך. צדק מוחמד שאמר שהנשק הוא נשק רוסי והיד היא ידו של אסד. אז דמם של הסורים בראשו של פוטין. האחריות המוטלת על המדינה הזאת היא אדירה. הם יצטרכו לבוא דין עם המנהיג שלהם ברוסיה. בשמו מתבצעים פשעים שעוד יתעלו על מצפונם, כמו שנעשו פשעים גם בגרמניה ונתלו על כל העם הגרמני. הגיע הזמן שיגידו לפוטין, די, אנחנו לא נהיה בני ערובה שלך, כפי שאתה הפכת את כל סוריה לבת ערובה שלך ושל אסד. אנחנו גם יודעים שמי שעוד מתערב זה המשטר האיראני, בשם העדתיות והדת. אבל זה הכל נגמר באותו דבר, באותו סיפור. גם שם המשטר גונב.